סדר נשים. התוכנית שלכן, עליכן, בשבילכן, עורכת עירית אניס. שלום מאזינות, מאזינים, אנחנו איתכם ואתם איתנו במגזין לנשים ולמגדר ברשת א'. בהמשך תהיה איתנו שרית גייל מואס, חוקרת גוף וקבלה, על קבלה נשית, ריקוד קבלי לנשים, ועל הריקוד כתפילה של הגוף. סדר נשים ברשת א', אני שמחה לדבר עם שרית גייל מואס, או בקיצור, כולם קוראים לה שריתה. שלום לך. שלום עירית. ואת מוסמכת למגדר מאוניברסיטת בר אילן, מטפלת הוליסטית רב-תחומית, מנחה סדנאות העצמה לנשים, וחוקרת גוף וקבלה, ואת עוסקת בתחום של קבלה נשית, בריקוד קבלי לנשים, וזה נשמע מסקרן ומעניין. אז קודם כל, מה זה קבלה נשית? האם לפי הקבלה, נשים בכלל אמורות לעסוק בקבלה? נשים צריכות לעשות מה שנכון להם, ולא מה שגברים מחליטים או קובעים מה שנכון לאישה לעשות. אז האם קבלה נשית שונה מקבלה גברית, ומה ההבדל בעצם? יש הבדלים גדולים ומהויות שונות, ואנחנו יכולים למדוד את הקבלה הנשית על פי חוויה. בשעה שמודדים את הקבלה הגברית לפי המסורת הרגילה. אז מי שצריך לגיטימציה ואישור ללמוד קבלה ולחקור את הגוף ולחקור את הקבלה, אז נשאר בתוך הזרם המרכזי. אבל יש גם כל מיני זרמים נוספים שניתן לגלות ולחוות ולהתעצם ולהתקדש דווקא דרך קבלה נשית. עכשיו, קבלה נשית למעשה מדובר בחוויה. חוויה ולא בחוכמה. דקארט אמר, אני חושב, משמע אני קיים. זאת אומרת שגבר הוא חושב והוא קיים. אבל דקארט צדק לגבי גברים, לא לגבי נשים. אישה היא משולה לחווה. חווה זאת חוויה. עכשיו, אישה חובה משמע היא קיימת. אז זאת אומרת שאני באה להגיד שקבלה נשית זאת חוויה הוליסטית, כוללנית של כל החושים. זאת אומרת, לדוגמה, בשעה שיש חוכמת הקבלה, יש את הבינה של הקבלה הנשית. אז אנחנו חווים את הדברים דרך הגוף. יפה, וזה ממש מתקשר לפסוק, בינה יתרה ניתנה לאישה. כמובן, וגם יש עוד פסוק בנשמת כל חי, כל עצמותיי תאמרנה. מדובר בזה שאם אנחנו כן לומדים טקסט, וכן נהנים מהלוח השנה העברי, וכל המסורת של היהדות, וכל הסמלים והמושגים הקבליים, ואנחנו מתרגמים אותו לתוך חוויה, ומתוך הפירוש הגופני והחווייתי של הדברים, אחרי זה אנחנו לומדים את הדברים בדרך בלתי אמצעי. כן, אז דיברנו על ריקוד קבלי לנשים. איך נכנס הריקוד לכל העניין הזה? למעשה, כמו שבמיסטיקה שבאסלאם יש את הסופיות, שיש את הריקוד שהמחולל סובב סביב צירו. אמרתי לעצמי, חייב להיות מישהו שסובל מבחילות, שלא יכול להסתובב סביב צירו, חייב להיות ריקוד חילופי. עכשיו, יש אנשים בארץ ובעולם שעושים טאי צ'י של אותיות עבריות, ויוגה של יוגה קבלי, ויוגה של אותיות עבריות, וזה דברים מאוד בשבילי, מאוד משעממים וסטטיים. אז אני אמרתי לעצמי, חייב לקחת, בגלל שאני באה מהמקום הזה של התנועה לשחרור האישה, שזאת ריקודי בטן, שבעצם זה תנועה שמשחררת את האישה בפיזי ובנפשי ומעצימה אותה. אני באתי ושילבתי את זה עם הקדושה, עם הצניעות של האישה, מתוך היהדות, ובמקום להתעסק עם הצ'קרות, אנחנו מתעסקים עם הספירות. ולמעשה ניתן פשוט להתחבר לכל הדברים האלה דרך מחול, כי למעשה הריקוד הוא התפילה של הגוף, ולא רק זה, כמו שהשירה זה של הקול, כמו שאנחנו בכל ישראל,
הריקוד הוא של כל הגוף. ואני באה מהרפואה ההוליסטית, אנחנו רוצים חוויה כוללנית. כן, אבל מה קשור הריקוד שהוא פעולה של הגוף לקבלה שעוסקת בעניין רוחני של הנפש? אז אני סבורה בזה שמתוך הגוף אנחנו יכולים להגיע לחוויה רוחנית. הגוף לא חייב, לא הגוף מבחינתי, לא הגוף ולא תודעה, צריך להוות מכשול להגיע לחוויה מיסטית, אקסטטית. זאת אומרת שבאמצעות הגוף אנחנו יכולים לתעצם, אנחנו יכולים להתקדש, אנחנו יכולים להגיע לחוויה רוחנית וגם לחקור את רזי העולם דרך הגוף. כי לדוגמה, הארי הקדוש אמר שאין שום שכל בעולם, וזה כולל כל המקובלים הכי גדולים, שיכול להשיג את האינסוף. זאת אומרת שאם השכל לא יכול להשיג את האינסוף, אולי יש לנו את הגוף שיכול להשיג את האינסוף. ברגע שאנחנו חווים משהו בתוך התודעה שלנו, אז זה כבר האמת שלנו. איך באמת מיישמים את הרעיון הזה? איך נראה הריקוד הקבלי? מה עושים? יכול להיות שזה נראה כמו כל ריקוד אחר, אבל מה שחשוב זה החוויה הפנימית והאישית של כל אישה שחווה את זה. זה תנועות באמת מעגליות וזורמות, שמרומם את הנפש ואת הרוח, וזה משהו מעגלי וזורם בחלל. אז זה יוצר הרמוניה גם בסביבה וגם בתוך הגוף, וככה המחול מחולל את השינוי. יפה אמרת. את מעבירה סדנאות לנשים ומלמדת את הריקוד הקבלי? כן, אני מעבירה את הסדנאות האלה גם במסיבות ראש חודש, וגם עשינו עכשיו שיעור לקראת ט"ו בשבט, ויש דרישה לחקור את הדברים בצורה חווייתית, ביחד, במרחב נשי, איפה שיש חופש ומרחב, לחוות את הדברים, לא בתוך הבית מדרש על הכיסא לשבת ולחשוב, אלא לקחת את הדברים פנימה, ושזה יהיה שייך לעצם הגוף שלנו, כמו שאומרים, כל עצמותיי תאמרנה. אנשים מתחברות לתחום הזה של הקבלה, של ריקוד קבלי? למשל בסדנה האחרונה הייתה קצת התנגדות בהתחלה, אבל לאט לאט ההתנגדות מתמוססת. אנשים באים מללמוד את הקבלה ולהבין את הדברים מבחינת השכל, ופתאום אני לימדתי קבלה ולא היה לנו לא עת ולא נייר ביד שלנו, ופשוט אנחנו הפנמנו את הדברים, אחרי שדווקא אנשים חוו את זה בריקוד, כבר לא היה התנגדות. כי יש איזושהי תבונה של הגוף, שאחרי זה מחזקת ומעצימה את הלימוד הקונבנציונלי שלנו. כן. מה זה עושה לנפש? מה זה עושה לגוף? מהניסיון שלך ומהתגובות שאת מקבלת מנשים שחוו את החוויה הזאת? אז באמת נשים, אפילו אני לימדתי בזמנו ילדים של הריקוד הניקוד, והם ממש הרגישו שמחה ואפילו אנרגיה, וזה במילים שלהם. נשים מדווחות שזה ממלא אותם, וזה נותן להם טוב, וזה משהו חיובי, וזה מרומם אותם, וזה מסדר להם את התיאוריה בתוך הגוף, כנראה בתוכנה הנשית, שפתאום מבינים את הדברים בצורה חווייתית של האינטליגנציה של הגוף. אז הזכרת מקודם שארגנת אירוע של ריקוד קבלי לנשים בט"ו בשבט, אם את יכולה לספר מה היה שם. אז היה לי שני אירועים כאלה. אחד באמת, נשים ממש הצליחו לחוות באמת את השורשים שלנו ואת הפירות שלנו באמצעות הגוף. כי למעשה הגוף האדם הוא בין שמיים וארץ, ומצד אחד הרגליים שלנו זה המלכות, וזה השורשים שלנו שנטועים פה בעולם הזה, בעולם העשייה. אבל מצד שני, במקביל אנחנו נמצאים גם בממד הנצחי והרוחני של הנשמה. דהיינו, השורשים שלנו נמצאים בכתר, בספירה העליונה, ובעצם אדם הוא עץ השדה, אבל הוא גם אילן הפוך, שאנחנו נשאבים מהשמיים את הכוחות העליונים, ואנחנו זורים את הפירות שלנו בעולם הזה.
אז זאת הייתה חוויה אחת בסדנה. מעבר לכך, גם הקטע שאפשר להגיד שהגוף שלנו נמשל לכל חלקי העץ, אז יש לנו גם את אילן הספירות, שזה עץ החיים, שלא במקרה אומרים שבתוך הגוף שלנו זה גם עץ וזה גם אילן, שזה עץ שנושא פרי. אז אנחנו חווינו את הדברים האלה, ואחרי זה שמגיעים לסדר ט"ו בשבט, כבר אפשר לחוות את הדברים בצורה אישית. כן, אז יותר מעניין השבת שלפני ט"ו בשבט, שהיא נקראת שבת שירה. זאת שבת שקוראים בתורה את שירת הים, והיא מתקשרת ישירות, אפשר לומר, לרעיון הזה של ריקוד של נשים, כי בסוף שירת הים מסופר שמרים הנביאה לקחה את התוף בידה, והפסוק אומר, ותצאנה כל הנשים אחריה בתופים ובמחולות. אז עכשיו לקראת הגאולה, כמו שהרבי מלובביץ' אומר שהנשים יביאו את הגאולה, וגם יש פסוק בחז"ל בזכות נשים צדקניות, הנשים יביאו את הגאולה. אז בעצם הריקוד הקבלי בא לחבר נשים גם לקדושה, גם לצניות, וביחד ובתוך השמחה שאנחנו יכולים באמת להרים את השכינה מאפרה. אז שרית גלמוע, שריתה עוסקת בקבלה ומגדר, מעבירה סדנאות העצמה וריקוד קבלי לנשים. תודה שהגעת אלינו לאולפן סדר נשים, ונתת לנו טעימה מהחוויה המיוחדת הזאת. תודה רבה שריתה, היה לי כיף לדבר איתך. כל טוב, תודה.